בשירון הזה אני רוצה לשלוח אותו לחברים שלי, ולהם יש רק אקובט רידר, אבל הייתי רוצה שיראו לי הערות בחלק התחתון של כל שיר, או לפחות מקומות שאישרתי להם את זה. האם ניתן, האם אני יכול לאפשר למשתמשים שאין להם אקובט, אלא רק אקובט רידר, לכתוב בתוכו? רגע, רגע, תחשבו. נכון, טפסים. לוקח לכלים, הולך לטפסים, אני אומר לו כאן עריכה של טופס, נכנסתי למוד של טפסים, יש לי כאן את הקטע הטקסט, ואני מוסיף למטה פס אחד כזה קטן של טקסט. אני כותב לו כאן, ניכנס למאפיינים, אני יכול לכתוב לו כאן את הנושא עצמו, הערות, וגם בעצת כלי, רשום הערותיך כאן. יפה, סגור. אותו דבר, אני יכול גם בעזרת קונטרול להעתיק את זה לכאן, אבל כרגע זה אותו שדה בדיוק, דיר בלק. אתם צריכים לשנות את השם של הערות 2. זה כבר מספיק. וזהו, בואו ננסה לראות איך זה ייראה, סוגה מקדימה. רואים פה למטה? אז בא אותו משתמש. לא בדקתי, רק רגע, רגע, רגע. טעות קטנה, שאנחנו עושים במראה, א' מימין לשמאל. מימין לשמאל. יש כאן אישור לימין, אותו כנ"ל גם כאן. אנחנו בעברית, מאוד חשוב שהמראה יהיה תמיד מימין לשמאל. לא קרה כלום, צוגה מקדימה. ואז אני בא לכאן ואני כותב את ההערות שלי. תראו, אנחנו כרגע מדמים אותה כאילו אנחנו באקובט רידר. תראו כמה זה יפה שהוא בא, יכול לכתוב את ההערות, ולשלוח את זה, את המסמך הזה, לשמור אותו, לשלוח אותו אליי. ולכל אחד יכול לראות כל מה שהוא רוצה לגבי אותם מסמכים.